ערב טוב לכולם. שומעים דברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. מבינים בדרך כלל שהכוונה היא פשוטה, שכדי להקיף סוגיה, כדי לדעת עניין על בוריו, כדי להסיק מסקנות הלכתיות, מחשבתיות, משקפתיות, צריך להכיר את כל המקורות הרלוונטיים בנושא ההלכתי, ההשקפתי, המחשבתי, הנידון, והם אינם מרוכזים במקום אחד. וזוהי שיטה טובה להכריח אנשים ללמוד את כל התורה כולה. כי אם התורה הייתה מסודרת בצורה אנציקלופדית, דבר דבור על אופניו, מי שהיה מעוניין בהלכה היה לומד רק את החלק ההלכתי. ומי שהיה מעוניין בנושא הלכתי מסוים היה לומד רק אותו, ואף כי כל אחד צריך להיות מעוניין בהכל, כמו שרב חיים מוולוז'ין מבין לזוהר בפתח המאמר הרביעי של נפש החי, אבל עדיין העניין של האדם היה מגביל אותו, כיוון שדברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. גם המעוניין ללמוד נושא ספציפי, אין לו ברירה אלא להקיף את הכל, ובדרך אגב הוא גם נוגע בעוד נושאים. בצורה שבה אנחנו לומדים, ולמדנו שבוע שעבר ונלמד השבוע, עולה עוד משמעות, או עולה עוד תוצאה למציאות הזאת של דברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. שכשאתה רואה את הפאזל ואת ההתאמה בנושאים שונים, בין סוגיות שונות שפתאום עולות ונהיות אחדות בידיך, זה עצמו מייתר את הצורך בהוכחות לתורה משמיים. כי ככל שמתקרבים יותר לרמות שונות, והכל כמובן כפי קוצר ידינו ושטחיות השגתנו, אבל גם בזה יש די כדי לראות, והיו לאחדים בידיך, אז כשם שאמר רבי עקיבא לטורנוסופוס, שכשם שהבגד מעיד על האומן שברא אותו, שתפר אותו, כך העולם מעיד על הבורא שברא אותו, כך התורה מעידה ללומדיה על היותה תורה משמיים. וזה מה שאנחנו מרוויחים בדרך אגב. היה פעם בחור שהיה בסמינר, קיבל הוכחות לאמיתות התורה, והגיע ללמוד בישיבה אצלנו, ישיבה שלימדתי לפני 30 שנה, ובעקבות אחד השיעורים בתנ"ך, בסגנון הזה שאנחנו לומדים פה, הוא אמר, אם כך אפשר ללמוד תורה, אז בשביל מה צריך את כל ההוכחות? אמרתי לו, עכשיו אתה באמת בשתי רגליים על דרך המלך, ללא קיצורי דרך. זה עוד סגנון של המאור של התורה מחזירה לנו אותה. שיעור שבוע שעבר היה מורכב, אבל היה מסודר, מאורגן. השיעור היום יהיה, אני מניח, מורכב לא פחות, ואני מתנצל מראש, מסודר. הרבה פחות. כך שאם נצא קצת עם בלגן בראש, אז אני לא יכול להגיד שאני לא אשם. פשוט, אולי זה יהיה מסודר, אבל עד רגע זה לא מצאתי דרך לסדר אותו כדבר. ראינו בלומדינו פרשת ויצא, כי מי שבא לעקור את הכל, בהכרח מכניס את עצמו לפינה בלתי אפשרית מבחינתו, כי כשרוצים לעקור את הכל ולהשליט 50 שערי טומאה, חייבים להגיע ונהפוך הוא. כך לבן, כך המן, כך כולם. בשבוע שעבר בלומדינו פרשת וישלח, ראינו כיצד, למרות שמבשרים לנו על תחילתה של תקופת הסתר פנים, במעשה אבות, סימן לבנים, ובסימן לבנים ההסתר הרבה יותר
אינטנסיבי מאשר במעשה האבות שם, בכל זאת, מראים לנו כיצד לראות את האלוקים בחושך, וכיצד להפוך את החושך לאמצעי לחדור לעומק יותר ולראות אותו משם, את ההשגחה האלוקית, ולא יהיה נבל ומתנקד. היום כשנלמד פרשת וישב, אנחנו כבר נראה שאחרי שהראו לנו את השורשים למבקש לעקור את הכל, ואת השורשים להסתר פנים, וכיצד לפעול שם ולא לפעול לזרות את הייאוש, מראים לנו את ניצני הגאולה. אנחנו בפרשה השזורה מיוסף ויהודה. אנחנו מתחילים עם מכירת יוסף, מסיימים עם יוסף בבית האסורים במצרים, ובאמצע, ממש באמצע, קוראים את רצף הדברים, וכבר דיברנו על זה לפני כמה שבועות, שזה אומר דור שני, ומשתילים בתוך הדברים, והיא בעת ההיא, את סיפורו של יהודה ותמר. בהדגשה, שמדובר בעת ההיא, כך שאם למישהו הייתה איזו אבא אמינה, לומר שלא נדרוש סמוכים, ולא נשים לב על כך שהפרשה הזאת מושתלת ממש בעיצומה של מכירת יוסף בהמשכה והשלכותיה על יוסף ובהמשך על השבטים ועל כולנו. והיא בה את ההיא, וירד יהודה ונולד ער ונולד עונן ונולד שלה וער מת ועונן מת ונשארים שלה ונשארת תמר מצפה להתייבם מעין ליבום. ו... מה עשה יהודה ותמר? יוסף ויהודה. במעשה יוסף הושתל השתיל שכתוצאה ממנו מתגלגלים בני ישראל למצרים, בדרך לגאולת מצרים, בדרך לכניסה לארץ ישראל. במעשה יהודה ותמר נוצר השתיל למלכות בית אביו. פרץ נולד ומתחיל פה תהליך של גאולה והתקסיה. ונגדיר ונאמר, גם מעשה יוסף וגם מעשה יהודה, ואנו הרי מצפים לצמד המשיחים הללו, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד בן יהודה. שני המשיחים הללו הם למעשה סוד אהבתם המופלאה של דוד ויונתן. כשדוד היה משיח בן דוד ויונתן משיח בן יוסף, מצד אביו הוא היה משבט בנימין, אבל מצד אמו הוא היה משבט יוסף. ובנושא של גואל גם צד האם פועל, כמו שאנחנו רואים אצל שמשון, ש היה לו פוטנציאל של גואל, שמש הגאולה הוקטנה על ידו, אבל יכולה הייתה לבוא, למרות שהוא היה משבט דן, כי מצד אמו הוא היה משבט יהודה, אצל בונית משבט יהודה. סוד האהבה בין דוד ליונתן היה סוד הקשר בין משיח בן דוד למשיח בן יוסף. וסוד ההצלה של יוסף בן השאר על ידי יהודה שהציע למכור אותו, ובכך הציל אותו מן הנחשים והעקבים, ובכך שלח אותו בדרך להגשמת החלומות, שלא בידיעתו, אבל בפעולתו. שני המשיחים הללו צצים ממהלכים בלתי צפויים. אפילו האחים שידעו ללמוד חומש לפחות כמונו, לא הבינו מה זאת עשה אלוקים לנו. וכל הגלגולים המוזרים הללו שהתגלגלו ממכירת יוסף. איש לא היה מעלה בדעתו שמהמעשה הזה, שנעשה להסכמת השכינה שצירפו אותה אליהם,
תשעת השבטים והקדוש ברוך הוא, שנעשה כדי לחסל את חלומות יוסף, משם תצמח יהודה. בוודאי ובוודאי שאיש לא יעלה בדעתו שממעשה יהודה ותמר, שהוא מוזר עד מאוד, ואין עליו ביקורת. אין עליו ביקורת. והתורה לא חוסכת את שבט ביקורתה. מראובן כשצריך, ממשה רבינו כשצריך, לא אומרת אף מילת ביקורת על יהודה. עד רבה, כאן במעשה יהודה ותמר הוא קונה זכות עולם בזה שהוא הודה ואמר צדקה. אמן. כתוב במדרש, שלא הייתה לו בחירה בעניין זה, מלאך בכך הזה. אבל חוץ מהקדוש ברוך הוא, המלאך ואנחנו, מי ידע שמלאך דחף אותו? אנחנו אני מתכוון שרדנו את המדרש. זה נראה לא טוב. האמת היא ששורש משיח בן דוד מצד האימא כבר התחיל במשהו שנראה לא טוב. במעשה לא טוב נותיו. כך מביא משיח לעולם. יצאו לך שידוך שברקע יש סיפור משפחתי עצוב כזה. לא מניח שאתה תקפוץ עליו בשתי עדיים. וזה לא נעצר. זה מעשה לא תוגמתן, זה מעשה יהודה ותמר, זה מעשה נעץ חרב בבית המדרש. המסע בין יתר, כשרצו לפסול את דוד מלרוב הקהל, המוני ולא המוני, מואבי ולא מואביה, ההלכה הזאת לא הייתה מפורסמת, היה צריך לשבת ישיבות בית דין ובאמצעות חרב להשליט את הקבלה הזאת. חרב דוד היה אסור לרוב הקהל. גם בסיפור הולדתו של דוד יש סיפור עם ישי ואשתו. מבין כל נשותיו של דוד דווקא מבת שבע, עם סיפור דוד בבת שבע יוצא שלמה המלך. ומבין כל נשותיו של שלמה דווקא מנעמה ההמונית, ושוב צריך את החרב, ושוב צריך המונית ולא המונית. ומן הצד השני משיח בן יוסף, שמתגלגל ממכירת יוסף. אומר הארי הקדוש, אבל השם טוב אומר זה משל. לאדם שמוביל יהלום נוצץ ביער, והיער שורץ שודדים, וקרן אור טיפול על היהלום והוא ינצוץ, ומתנפלו עליו, על מוביל היהלום ויחטפו. מה הוא עושה? הוא מצפה את היהלום בבוץ. אף אחד לא ילך לשדוד גוש של בוץ. אף אחד לא יעלה בדעתו שבתוך הבוץ יש יהלום. כשיוצא מן היער הוא מנער את הבוץ, והיהלום נוצץ ולא תפעל. כך כשהקדוש ברוך הוא רוצה לגלגל גאולה לעולם, נשמת משיח לעולם, כל כוחות התומה רוצים לחטוף אותה. הקדוש ברוך הוא מגלגל אותה, הקדוש ברוך הוא נתן להם כוחות. הקדוש ברוך הוא מגלגל אותו, את המשיח, אותה, את נשמת המשיח, ממקורות מנצחים. וכל הדוגמאות הללו שהבאנו, הם כמו הבוץ שער היהלום. מבחוץ זה נראה רע, מבפנים זה קרוב לגמרי. למעשה לא תאונותיו, הם באמת חשוב. שאין אדם בארץ. וחוזר המצב של עולם חסד יבנה, של קין נשא אחותו. כי אין מישהו אחר. למעשה, יהודה ותמר, כבר אמרנו מלאך דחף אותו. דוד ובת שבע זה שיעור שלם להראות, שבת שבע הייתה גרושה, למרות שזה לא היה מפורסם. גם ישי ואשתו הכל היה בסדר. רק היו מינונים כי זה לא היה ידוע. מבחוץ, זה נראה לא טוב, ובפנים הכל על טהרת הקודש. כך גם מכירת יוסף. היה שם משה בעיני. ובכל זאת, ובכל זאת כבשה הרי. מכל מקום, בפרשה הזאת, שביקש יעקב לישב בשלווה, קפץ על הרוגזו של יוסף. לפי מה שאמרנו, יש פשט חדש בחזל הזה. בדרך כלל מבינים איזה הפשט. שביקש יעקב לשם בשלווה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה לשם בשלווה בעולם הזה? לא דרך העולם, לא דרך הצדיקים בעולם הבא, קפץ על הרוגזו של יוסף.
כמו שאמרנו, כמובן, הדרך המניצב שם אמר, ביקש יעקב לשם לשבת, אתה רוצה להגיע לגאולה? צריך שיקפוץ רוצו של יוסף. צריך להתחיל להביא את הגאולה. ולהביא את הגאולה זה דרך רוצו של יוסף. דרך מכירת יוסף. דרך מעשי יהודה ותמר. דרך כל מה שמתגלגל בפרשה שלנו. יוסף הוא קדושת ברית מילה. אשת פוטיפה. יהודה הוא קדושת ברית מילה. ברית הלשון. ברית הדיבור. הדבר בא לידי ביטוי גם באימותיהם, גם בהתנהגותם בו. באימותיהם, קדושת ברית מילה זו בחינה של סור מרע. להתקדש. קדושים תהיו, פרושים תהיו. לעזוב את בגדו אצלה ולנוס החוצה. בסומרה, זה יוסף, זה רחל. היה את כוח ההתאבקות, נטלה פלך השתיקה. היא נותנת את מקומה בביתו של יעקב ללאה. לאה נטלה פלך הודיה. לפיכך כל בניה בעלי הודיה. הדבר בא לידי ביטוי פה אצל יהודה, שהראש המדברים בכל מקום, כמו רב יהודה בר אילאי תורות הימים. שהיה, והיגש הרב יהודה היומר בי אדוני, ידבר לעבדך דבר באוזני אדוני. הוא היה דובר, הוא היה מדבר, וכאן בפרשה שלנו, יהודה הודה, קדושת הראשון, הוא דיבר מתי שצריך, כמו שצריך. הודעה ולא ראש. לא במקרה ברית מילה, וברית מילה זו אותה מילה. מילה ומילה. מה אומרת? על שני, מה מסר פסחים? שני פרחי כהונה שהחליפו ביניהם חוויות על בשר הקודש שקיבלו. אחד אמר אידיאני כפול, השני אמר אידיאני כזנב על התאה. בדקו ומצאו בייחוס שלו שמץ פסול. אם אדם מלכלך את פיו כשלא צריך, מתי צריך? אז כנראה שיש בעיה בייחוס בנושא של קדושת ברית מילה. אנשים אפילו לא שמים לב שבדברם הם מסגירים את התנהגותם בחדרי חדרים. הכל יודעים מפני מה קלה נכנסת לחופה החזרונים, אבל תבוא מהרה על מי שמנבד את פיו. ארץ ישראל נקנית בזכות שתי הקדושות הללו, וארץ ישראל נעזבת על ידי בניה בעוון שתי הטומאות הללו, אם לא שומעים שתי הקדושות הללו. כשיוצאים ממצרים, אז יוצאים בזכות שני דברים. הים רעב היה נוס, מה הים ונס? ארונו של יוסף. שנאמר ויעזוב בגדו אצלה וינוס ויצא החוצה. אנחנו נחזור לזה בהמשך. קדושת ברית מילה. בפועל איך נקרא ים סוף? בקפיצתו הנחשונית של נשיא שבט יהודה. נחשון בן עמינדב. הכוח של יוסף והכוח של יהודה. משה רבינו שולח מרגלים. 12. 10 נופלים, 2 נשארים איתנים. נציג שבט יהודה, כלב בן יפונה, ויהושע בן נון משבט אפרים, יוסף ויהודה. יהושע שולח מרגלים, כלב בן יפונה משבט יהודה, ופנחס בן אלעזר מצאצאי יוסף מצד אמו, כשיהושע בעצמו משבט יוסף. בית ראשון חרב בין השאר בגלל גילוי עריות. קדושת ברית מילה. לא עזבו ישראל את ארץ ישראל אומר מדרש, אנשי הפרו ברית. בית שני חרב בגלל קדושת הלשון. שנאת חינם, הלשנות, קנצור בר קנצור. אף על פי שאין לישראל מעשים טובים, הקדוש ברוך הוא גואלם בזכות המילה. כך כתוב. המשרד חוזר לארץ ישראל בסוג ברית מילה. שיהיה בן יוסף.
הקשר בין דוד, הגאולה השלמה, ברית מילה וברית מילה. השורשים בפרשה שלנו. הכל מתחיל בחלומות. שישה חלומות, למעשה שלושה זוגות של חלומות, מלווים את יוסף בדרכו אל הגאולה הפרטית שלו, אל הגשמת החלומות. צמד חלומות בהתחלה, צמד החלומות של שר המשקים ושר הרופאים שבסופו של יום מוציאים אותו מבית הסוהר, וצמד החלומות של פרעה, שגם הם מוציאים אותו מבית הסוהר ומובילים אותו למלוכה. בכל החלומות הללו, בכל צמד, יש אחד שקשור ללחם. חלומות יוסף, אלומות, אלומות של שיבולים. בחלומות שר המשקים ושר האופים, לחם. חלומות פרעה, שוב שיבולים, שוב לחם. לא במקרה לחם, בחלום זה אותן אותיות. לחם ומלח זה אותן אותיות. חלום ומחלה, זאת האמתיות. מחילה, חלום, לחם, מלח, כל אותו דבר. מה? המפתח נמצא במילה לחם. לחם זה מלשון הלחמה. מלחים אדם שני נסרים כתוב במסכת שבת. הלחמה זה חיבור. לחם זה חיבור. בין דגן ומים. ולכן לחם זה ביטוי של דעת. כי דעת זה חיבור. עץ הדעת חיטה. פרשת שבוע הבא יהיה כתוב שפוטיפר נותן ליוסף הכל חוץ מהלחם אשר הוא אוכל. כמה פסוקים אחרים כתוב שהוא נתן, לא מנע מיוסף שום דבר, כי אם אותך את אשת פוטיפר, בעבור שאת אשתו. שני גדלים שלא שווים לגודל שלישי, לא שווים ביניהם. איך זה יכול להיות? הכל הוא נתן חוץ מזה, אז לא יכול להיות שאת הכל הוא נתן חוץ לדבר אחר. עץ הדעת חיטאי, וידע אדם את חווה אשתו. לחם זה חיבור, ולכן אישה נקראת לחם. מלח. מלח משמר את המזון. אם לא מולחים את המזון, הוא נרקב. מה זה רקב? רקב זה הפרדה. המזון מתפרק, הוא נרקב. התולעים מפרקים אותו. כששמים את האדם בקבר, הוא מתפרק ומגיע הרקב. עצמות, קנאה. מה זה קנאה? קנאה זה הפרדה. כשנקנים אחד בשני, ויקנו אחד, כי אותו אהב אביהם כל אחד, ולא יאכלו דברו לשלום. אין חיבור אם יש קנאה. רקב עצמות קנאה. יש רקב כשאין מלח. המלח שומר על המזון לבד להתרכב. גם בוקר זה זמן שאפשר לעשות ביקורת. כלומר, ביקורת זה לנתח דבר למרכיביו ולהבחין בהם. להפך מחיבור. להפך מדביקות. גם חמלה יוצרת קשר. כשיש חמלה, אז יש קשר. כשאין חמלה, אז נראים כמו שנראים. אני לא אומר מי, כי אני לא מתכוון לאף אחד. אבל כל אחד יודע למי להתכוון. כל אחד יש דוגמה. להפך מקשר. חלום זה שיא הקשר. למה? הגמרא במסכת נידה אומרת שהעובר בימי אמו נר דולק על ראשו ורואה מקצה העולם ועד קצהו. ואל תטמע שהרי אדם ישן כאן ורואה חלום באספניה. זה מקור הביטוי הזה.
למדים לנו במסכת דינה. נראה שהגמרא שאלה שאלה, והביאה דוגמה לפתור את השאלה, ורק החמירה את השאלה. העובר נמצא בחדר אטום. הוא לא יכול פיזית לראות סנטימטרים קדימה. איך הוא רואה חלום? איך הוא רואה מקצה העולם עד קצהו? אומרת הגמרא, אל תקמע, שהרי אדם ישן פה ורואה חלום באספמיה, אבל הוא לא רואה, זה רק חלום. בא מהר"ל ואומר כך, ככל שאתה עולה במעלות החושים, כך אתה הולך ומתנתק מן הכאן והעכשיו. מתרחבת הפרספקטיבה. חוש הטעם. אתה לא מרגיש בטעם רק אם המאכל נוגע בלשון. צריך מגע פיזי ממש. אם אין מגע פיזי, אתה לא קשור לעניין. אתה לא יכול להיות קשור למאכל שלא נוגע בלשונך. חוש הריח. בעלינו מעל הלשון. האף ברוב המקרים היא מעל הלשון. חוץ ממי שדוחף את האף שלו לאן שלא צריך. אתה לא צריך לדחוף את האף לתוך השושנה. הריח מורגש גם בסביבה הקרובה, אבל רק בסביבה הקרובה. מעל האף נמצא האוזן. אפשר לעשות מדידות בבית. אני מתכוון לאנשים פרופורציונליים. השמיעה, הקולות נשמעים במרחקים גדולים הרבה יותר. ועדיין הם צריכים גלי קול, גלי אוויר כדי להישמע. הראייה, אפשר לראות גם בריק. רואים את הירח, רואים את השמש, לא שומעים אותם. אבל אתה לא יכול לראות מה שיש מעבר לאופק. המחשבה, אתה יכול לחשוב גם על מה שנמצא מעבר לאופק. אבל אתה לא יכול להרגיש את זה. בחלום, כשאדם ישן, אז מתרופף הקשר לעולם החומר, והוא מתקשר לדברים שמעבר לזמן ולמקום. המציאות של זמן ומקום לא מהווה חציצה לאדם החולם. הוא יכול להיות, לחיות מחדש דברים שיהיו בעבר, הוא יכול לחיות דברים שיהיו בעתיד, הוא יכול לחיות בו זמנית דברים שנמצאים במקומות שונים, במרחקים שונים. זה מה שאומרת הגמרא. כיוון שלפני שאדם נולד נר דלוק על ראשו, נר השם נשמת אדם, דלוק על ראשו, עדיין לא חדרה הנשמה והסתמכה בחומר לגמרי, היא לא קשורה כבולה בכבלי החומר כמו אחר כך, אז הוא רואה מקצה העולם ועד קצהו. זה חלום. וחלום האדם קשור. ולכן במילה חלם, מלח, חמל, יש שניהם למד, כמו בברית מילה, כמו במילה. מילה זה קשר, הדיבור זה קשר. לא רק שזה מקשר בבני אדם, אלא זה ביטוי לקשר בין חומר ורוח. כי מה זה נקרא דיבור? אפשר להגדיר דיבור בשתי צורות. השרעפת מנתחת והריאה מתנפחת. השרעפת מתרפה ועמוד אוויר נדחס. הוא מפלס לו דרך החוצה. ובמסלול הייסורים שהוא עובר, הוא עובר דרך שתי רצועות אור אבות ומשמיע קול חריקה, מתנגש בחך ומשמיע קול נקישה, מתגלגל בלשון, מסתלסל בשפתיים, מצפצף בשיניים, וכך צוהל הסוס ומקרקר התרנגול ומפטפט הדוקי ונועם החמור, וכך גם נראים רוב הדיבורים האנושיים. אבל לא לכן האדם נקרא מדבר. אפשר להגדיר את הדיבור גם אחרת. אין כמו הדיבור שהאדם יכול לקחת רעיונות בפסגת הנשמה וליצוק אותם בחמשת מוצאי הדיבור הגשמיים. כשזה דיבור, כשכזהו הדיבור, הרי הדיבור הוא ביטוי שאין דומה לו הקשר בין חומר ורוח. ולכן זאת מילה. ברית מילה זה הרבה יותר מזה. זה ברית בין האדם לקדוש ברוך הוא, בין היהודי לבורא. מן למד זה מי ל. מן מבטאת מקור, מאין באת, למד מבטאת מטרה, לאן אתה הולך. ברית מילה זה קשר מהמקור אל המקבל. זה גם חלום. חלומות יוסף, שקשורים ללחם, מלחימים אותנו עם המטרה. יוסף רואה בחלום
דברים רחוקים. האחים לא מקבלים, ואביו שמר את הדבר. כל הסיפור של יוסף ואחיו מתחיל מקטונת פסים. ועשה לו קטונת פסים. מה זה קטונת ומה זה פסים? בכל התנ"ך כולו יש ארבע פעמים קטונת. הקטונת הראשונה זה קטונת שטבעה החיית הטוב ביותר בעולם. ויעש להם קוטנות אור וילבישם. הקדוש ברוך הוא עשה קוטנות אור לאדם ולחווה אחרי החטא. בתורתו של רבי מאיר כתוב קוטנות אור עם א'. קוטנות הללו היו מלאות קדושה. הקוטנות הללו הגיעו לקין, ומקין לנמרוד. אצל קין הייתה שם בעיה קצת. בסופו של דבר היה שם איזה רצח. באמת, ואני כבר מבין את המאוחר, הקטונת השלישית שלנו היא הקטונת של בגדי כהונה. כתוב בפרה שכל בגד מבגדי כהונה מחפר על משהו. הקטונת מחפרת על שעטנז, על כלאיים. קין הביא זרע פשטן, והבל הביא מבכורות צונו. צמר. אומר הרדב"ז, הרדב"ז הקדמון, בטעמי המצוות שלו, היה פה קצר בין צמר ופשטן. צמר זה חסד, פשטן זה דין, ומה שבא יסתדר. אנחנו נרחיב על זה כדיבור עוד מעט. מכל מקום, הבגדים הללו הגיעו לנמרוד, ומנמרוד לעשיו, ומעשיו ליעקב, שלבש אותם כשהוא קיבל את הברכות. ועכשיו יעקב מלביש את יוסף, לא כתוב שזה אותם בגדים, אבל אותו סוג של בגד, קטונת. הוא לא קנה לו נעליים מיוחדות. הוא לא קנה לו מעיל מיוחד. הוא הלביש לו קטונת, הוא עשה לו קטונת פסים. אמרנו כבר שהקטונת הבאה זה בגדי כהונה שמחפרים על שעטנז. אגב, בגדי כהונה הקטונת הייתה מפשטן, וקטונת הפסים של יוסף הייתה מצמר. כך כתוב בגמרא, שזה מילת. והמהרש"א אומר שמילת זה צמר רך. כך גם כתוב בערוך, מתרגם את המילה מילת, צמר. אז הקטונת של יוסף הייתה צמר, הקטונת שמחפרת על שעטנז הייתה פשטן. צמר ופשטים מותר בציצית ובבגדי כהונה. מה הבעיה עם שעטנז? אז כתוב כך, רבנו בחיי על קדושים ויקרא י"ט, פסוק י"ט, אומר כך: ומה שנעשה לנו בבגדים הוא הצמר והפשתים, לפי שהנולדים ראשונה קורבנם היה צמר ופשתים. זה הביא הצמר וזה הביא הפשתים. ולכך נעשה לנו חיבור הצמר ופשתים יחדיו, לפי שחיבור שניהם בקרם אחד לא עלה יפה, כי היה בזה ערבוב כוחות, גורם למשהו הפך השלום, והלובש בגד זה למטה מערבב כוחות העליונים. קצת סתום, אז בואו נקריא מה שהרדב"ז אומר. הרדב"ז בטעמי המצוות שלו, ספר נקרא מצודת דוד, רבי דוד בן זמרה, מצווה ר"ה, כותב כך:
סוד קרעי בגדים תבין מלשון שעטנז, שפירושו שטן אז. כי הלובש צמר ופשתים, שטן ועבודה זרה, אז, עבודה זרה, שולט עליו. ועל כן אמרו פשטו אפילו בשוק. אם תאמר, למה מותר בציצית? הטעם טריצו לה, הוא לא מסביר. הוא רק עומס. רק אומר ככה, בשעה מביא את הזוהר שאומר, בשעתה דאי ובהשלימותה, כתיר, מטס וחפץ כפיה. אבל בשעה שלא השתקף בהשלימותה, אז קין ואבל יוכיחו. שכתוצאה מהשעטנז שלהם מוצר הרצח הזה. היה שם קצר נורא בין צמר לפשתים. ועל דה בגד כליים שעטנז לא יעלה עליך. הוא כבר ידעת שכוונו של קין היה זר הפשתן, של הלל היה צון עם צמר שעליהם, וכל אחד יקריב כפי הכוח שהיה מושל עליו, כי הצמר רומז ברחמים, והפשתן רומז בדין. אולי, במינים קצת יותר מאוד גרועות, הרב דסלר כותב ככה, בכתב אליהו חלק ד' עמוד 176. שעטנז לשון שטן אז, כשעטנז לגושו של שטן, משמע אחרי פושטו אפילו בשוק, וזהו רק שאינם בתיקון ובשלמות, שאז הם בסתירה, אבל כשהם בשלמות, אז הם בגד של מצווה, ועל כן מותר כליים בציצית. הפשטן רומז לדין, והצמר רומז לרחמים. הקטונת של יוסף הייתה צמר, הקטונת שבידי כהונה הייתה פשטן, וזה מחבר על שעטנז, על הערבוב שאסור אם לא נמצאים בשלימות. מיד אחרי כן, בעת ההיא, יהודה נכנס למסע ומתן עם תמר. ותמר אומרת לו, תן לי בבקשה את חותמך ופתילך ומתך והמתה אשר בידיך כערבון, עד שנשלח לי גדי עיזים. גדי העיזים של יהודה ושעיר העיזים של יוסף ששחטו וטבלו בו את הבגד הם מקבילים לשני שעירים של יום הכיפורים. שעיר אחד הולך לשם, זה העשה טוב. שעיר אחד הולך לעזאזל, זה הסור מרע. השעיר של יוסף נקרא שעיר, זה בחינת העשה טוב. הגדי של יהודה, שלא הגיע בסופו של דבר ליעד, זה העולה להשם, העשה טוב. אומרת לו תמר ליהודה, תביא לי בבקשה את חותמך. מה היה חותם של יהודה אנחנו לא יודעים, אבל ודאי שהיה שם שמו של יהודה. שמו של יהודה זה כל אותיות היו כרבי. לכן אנחנו נקרא יהודים. כל מי שכופר בעבודה זר נקרא יהודי, כי כל היו כבב כי נמצא ביהודה. מקיף את הדלת שמבטאת את ארבע רוחות השמיים. ופתיליך אין אפשרות אחרת מבר ציצית. הכנף בדיר כחלת. היה לכם בציצית. בציצית מותר שבלס. ומנתך אשר בידיך לא יעשו שבט מיהודה, אז מנתה המלכות שלו. אנחנו נחזור על זה במשך. מכל מקום, הוא מקבל קטונת. ראינו את שלושת הקטנות, אבל רק עוד מקום אחד בתנ"ך יש קטונת פסים. קטונת פסים יש פעמיים בתנ"ך, קטונת יש ארבע פעמים. פעם ראשונה, אדם הראשון, פעם שנייה, יוסף הצדיק, פעם שלישית, בגדי כהונה, פעם רביעית, תמר של אמנון. שעוד לא הגענו אליו. אבל רק שניים מתוך הארבעה הם קטונת פסים. ועשה לו קטונת פסים. קטונת הפסים נקרעת מעל גופו של יוסף ומזדהמת בדם השעיר. ותמר לובשת קטונת פסים. ואחרי ההתנהגות הנלוזה של אמנון היא קורעת את הבגד הזה. ומתבלשת באפר. מה זה פסים? אז כתוב מדרש רבה. פסים זה מטריקון פס ים. כי עכשיו התחיל המסלול בדרך
לעשות פסים בים. 12 פסים היו בים. 12 שבילים היו בים. קריאת ים סוף. איך נקרא ים סוף באמת? בזכות הבגד של יוסף. הים רעב היה נוס, נס מפני הנס. ארונו של יוסף רעב, שנאמר ויעזוב בגדו אצליו היה נוס ויצא החוצה. אמר הרבי משניר, הבן של הדברי חיים, הרי בזכות מה בני ישראל יצאו ממצרים? בזכות שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושיהם. מתי אצל מי התחילה המדיניות הזאת שלא שינו? אצל יוסף. הוא לא שינה שמו. פרעה קורא לו צוכנת פענח, והשם הזה משתקע. חוץ מאותו פעם שכתוב שפרעה קרא לו צוכנת פענח, לא מזכירים את השם הזה יותר. הוא ממשיך להיות קרוי יוסף. אתה תקרא לי צוכנת פענח ואני ממשיך להיות יוסף. לא שינה שמו. לא שינה לשונו. כי פי המדבר אליכם. בלשון הקודש. ובזה הוא יחזיק את פרעה בצבא. כי פרעה לא הצליח לקלוט לשנה פרעה. לא שינו לשונה. ולא שינו מלבושיה. מימה יוסף התחיל לסלסל בשערותיו. באמת היה נער בן 17 שמסלסל בשערותיו. לא. זאת הייתה מדיניות. יוסף אומר, בשביל מה נשלחתי לפה? להגשים את החלומות? אני צריך מלך? כנראה מלך במצרים? איך אני אהיה מלך אם אני לא אמצא חן בעיני העם? אז חיצונית, בבגדים, אני אראה כמוהם. מה הייתה התוצאה של המדיניות הזאת? ותתפסהו בבגדו. היא תפסה אותו בעניין של הבגדים. היא חשבה שהיא מבחוץ שנראה כמוהם, אז הוא באמת כמוהם. ברגע שהוא ראה לאן מובילה המדיניות של הבגדים, הוא היה עזוב בגדו אצלה. באותו רגע הוא שינה את המדיניות של הבגדים. הוא היה נוס ויצא החוצה. שלא שינו, ים סוף נקרא להם. כי זה ההבדל בין היהודים למצרים. למרות שעלה לו עוד עבודה זרה ועלה לו עוד עבודה זרה. לא שינו. עמוק יותר. כיוון שראה יוסף מה הבגד השונה עשה, כתונת הפסים גרמה שימכרו אותו לעבד, אז הוא החליט לקחת בגד דומה. לא לחזור כביכול על הדבר שהביא לתקלה. ואז הוא ראה שאם הבגד השונה גרם לשנאה, הבגד הדומה גורם לאהבה. הוא החליט שעדיפה שנאת אחים מאשר אהבת תמאים. הוא היה עזור בגדו אצלה. יותר טוב הבגד השונה מאשר הבגד הדומה שמביא אהבה שלו במקומה. חזרה לפתון את הפסים, ובזכות זה נהיה פסים, נהיה קריאת ים סוף. פתונת הפסים הבאה היא אמנון ותמר. מאוד מעניין. מאוד מעניין, מה היה בעקבות אמנון ותמר? אמנון מבצע את זממו בתמר בהנחייתו של ידידו החכם להרע, ותמר קוראת את כתונת הפסים שעליה, ואבשלום שולח להגיד לה, תרגעי, אני כבר אציל את כבודך. הוא עשה את זה בצורה שהייתה מקובלת בזמנם. הוא הרג את אמנון. הוא הרג את אמנון ונאלץ לברוח אל מחוץ לגבולות ארץ ישראל לקישור. יואב, בעזרת האישה החכמה התקועית, מליץ עליו יושר והוא חוזר חזרה לארץ ישראל, אבל דוד המלך לא מסתכל עליו. זה היה אחד הגורמים למרד אבשלום. שלושת אלה, מעשה תמר, הריגת אמנון על ידי אבשלום, במרד אבשלום, היו שלושה מתוך ארבעת העונשים שקיבל דוד על מעשה בת שבע ואוריה החיתי. מעשה בת שבע ואוריה החיתי היו חלק מהתהליך של גאולה ואתקסיה, שמזה התגלגל ונולד שלום המלך ונולד גואל. כתוצאה מכל ממעשה תמר עם כתונת הפסים שעליה, מתגלגל מרד אבשלום. מרד אבשלום, כתוב בתהילים פרק
בית גימל הוא השורש למלחמת גוג ומגוג. כך אומרת הגמרא. למה נשמחה מלחמת גוג ומגוג שמרומזת בתהילים פרק ב', למה רגשו גויים ונאמרו מי יגור ריק על השם ועל משיחו? איזה גויים נלחמים על השם ועל משיחו? מלחמת גוג ומגוג? למה נשמחה למרד אבשלום? אומרת הגמרא, אם יבואו יגידו לך לא ייתכן מלחמת גוג ומגוג, כלום יש עבד שמורד באדונו בקדוש ברוך הוא, תגידו כלום יש בן שמורד באביו כמו אבשלום? מה זה היה? כך זה היה. מי שמרגיש את דברי חז"ל, הוא שומע שמרד אבשלום היה מיניאטורה, בחינה של מלחמת גוג ומגוג. כמו שמרד אבשלום נגד דוד, כך גוג ומגוג נגד המשיח בבוא היום, משיח בן דוד. מרד אבשלום התגלגל על ידי מעשה תמר. משיח עם כל הגמולה מתגלגל מתגלגל על ידי מעשה תמר. אחרת, יהודה ותמר. מלחמת גוג ומגוג כתובה במפורש, במקום המפורש ביותר שלא היא כתובה, זה יחזקאל פרק ל"ח. יחזקאל פרק ל"ח זה אחרי יחזקאל פרק ל"ז. ביחזקאל פרק ל"ז יש שתי סוגיות. א', חזון העצמות היבשות, שמתעוררות לתחייה, ומיד אחרי חזון העצמות היבשות, החלק השני של פרק ל"ז, הקדוש ברוך אומר ליחזקאל, קח לך שני עצים. עץ אפרים ועץ יהודה, והיו לאחדים בידיך. עץ אפרים ועץ יהודה מתאחדים. משיח בן יוסף, משיח בן דוד. תראי ראי דו מתפרשן, דוד ויונתן, נפלאה אהבת חלבי. ומיד אחרי כן מלחמת גוג ומגוג, על השם ועל משיחו. אומרים חז"ל, מי היו המתים שיחיה יחזקאל? אלה היו בני אפרים, שיצאו ממצרים בלי קריעת ים סוף, שלא המתינו לזמן. הם יצאו בלי הפסים. הם יצאו עם הכתונת בלי הפסים. וכשהכתונת היא בלי הפסים זה שעטנז וזה מסוכן. זה לא בזמן, זה לא במקום. צריך לחכות לזמן. אבל לא עבדה תקוותם, לא עבד סברם, והם חוזרים לחיים יחד עם עץ אפרים ועץ מנשה, במלחמת גוג ומגוג, ששורשה במרד אבשלום, ששורשו במעשה תמר וכתונת הפסים שלה. מלחמת גוג ומגוג הגדולה, שורשה במעשה יהודה ותמר, במכירת יוסף. יש עוד תמר בהיסטוריה היהודית. כדי להגיע לתמר השלישי, אנחנו צריכים לחזור חזרה במכירת יוסף. חז"ל אומרים שמכירת יוסף הייתה במושב בינים של עשרה. תשעה שבטים חוץ מראובן, בנימין ויוסף. וצירפו איתם את השכינה. מוריי ורבותיי, שבוע שעבר ציטטנו כאן את הקינה שאנחנו אומרים ביום הכיפורים על עשרת הרוגי מלכות. שם נאמר על ידי המקונן, על פי חז"ל, שעשרת הרוגי מלכות שילמו על מכירת יוסף. עשרה הרוגים כנגד עשרה שבטים. מה? למה? הרי הוא רק תשעה שבטים. למה עשרת הרוגי מלכות? ב', עשרת הרוגי מלכות יכולים היו להיות צאצאי כל השבטים שהשתתפו במכירת יוסף, חוץ מרבי עקיבא, שהוא לא היה צאצא של שום שבט, כי הוא היה בן גרים. איך רבי עקיבא יכול לחפר על שבטים שהוא לא צאצא של שום שבט? כתוב בספרים רבי עקיבא היה כנגד הקדוש ברוך הוא. נשאלת השאלה, אם השכינה ביניהם והסכימה, למה צריך להעניש אותם?
מה זה לא אז? שאלה שנייה. דיברנו על זה שבוע שעבר, או לפני שבועיים, שבוע שעבר, שהשורש למות עשרת הרוגי מלכות זה בעולם התוהו. בשמונה מלאכים אשר מלכו באדום, הרי גם את זה אומר המקונן שם. שרפי מעלה זעקו בכל מרה, זו תורה וזו שכרה. יצתה בת קול משמיים, אם אשמע קול אחר, אחזיר את העולם למים, לתוהו ובוהו אשית אדומיים. וזה מה שאומר הקדוש ברוך הוא משה רבינו, כשהוא צועק זו תורה וזו שכרה, על רבי עקיבא, כך עלתה במחשבה לפניי. וכשעלתה במחשבה, עלתה במחשבה לקרוא את עולם מידת הדין, המלך הראשון ושמונה מלכים זה בלה בן באור, ושמירות דין הבא. אם שם השורש למותם של עשרת הרוגי מלכות, אז מה הקשר למכירת יוסף? אז זה כבר היה, זה כבר היה מוחלט אז. הרמה אנשים. להבין את העניין, ועוד הרבה עניינים מהסוג הזה, נלמד בכמה רגעים גמרא מאוד מפורסמת. במסכת עבודה זרה לפי מנובל, שזה קצת סטייה מהמהלך שלנו, אבל אם כולנו מחזיקים ראש, אז אנחנו נוכל לחזור אחר כך. לעתיד לבוא אומרת הגמרא, עתיד הקדוש ברוך הוא, ליטול ספר תורה בידו, ויגיד כל מי שעסק בתורה יבוא ויקבל שכר. מי מגיע ראשון? מגיעים הרומאים. מה הם מחותונים? הם חכים שכר, הם מנסים. למה לא? שאלו אותם הקדוש ברוך הוא, מה אתם עשיתם? אז אמרו, בנינו קשרים, בנינו מחזאות, כסף וזהב הרבינו מאוד, וכל מה שעשינו לא עשינו אלא לצורך ישראל שיעסקו בתורה פרטים אצל שר האוצר. לא הייתם עתידו, שר האוצר מריקאי. יגיד להם הקדוש ברוך הוא שותים שכמותכם. בניתם חצאות לעדן בהם בשכם. בניתם שווקים לצרכים שלכם. כסף וזהב אני הבאתי. שנאמר לי על כסף ולי הזהב. כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם. ויוצאים בפחי נפש. אחריהם באים הפרסים. לא מובן בכלל איך הגיעו פרסים. מה פתאום פרסים? אני מבין שאם לא מחלקים כסף, הפרסים מגיעים. אבל הפרסים כבר מזמן נהנו מהבקה. מילא אם יגידו לנו שכל ארבע גלויות, גם היוונים, גם הבבלים מגיעים, אני מבין שהם באים מתהום הנשייה. אבל היוונים לא באים, כי הם נעלמו. הבבלים לא באים, כי הם נעלמו. הרומאים באים, כי הם נמצאים. אז מה פתאום דווקא הפרסים? ומה הפרסים אומרים? מלחמות עשינו, ערים כבשנו, כל מה שעשינו זה לצורך ישראל. כמו שלומם, כשיש מלחמה, כל אחד יודע. שכשיש מלחמה בעולם, אף אחד לא יודע מי מנצח, אבל כולם יודעים מי מפסיד. היהודים תמיד מפסידים. מילא, היהודים נהנו מהכסף והזהב, מהמרחצאות, מהשווקים, נהנו, אבל מה אנחנו נהנים ממלחמות? אני כתב את זה בספרי גלות ישמעאל, יש פה דבר פשוט מדהים. גם למה הקדוש ברוך הוא נהן? אני עשיתי מלחמות, אני עשיתי כל מה שעשיתי לצורך עצמכם, עשיתם ויוצאים בחיי נפש. מהר"ל בנצח ישראל, בלי לדבר על זה, על הגמרא הזאת, אומר, ואומר אני, שגלות ישמעאל זה גלות פרס. שהישמעאלים, מהר"ל שואל שמשמעאל צריך גלות ישמעאל. הרי הם לא מארבע גלויות. אומר מהר"ל, זה מלכות פרס וישמעאל. מהר"ל אומר, שישמעאל כובשים ערים ועושים מלחמות, כי מידי אדום אנחנו לא יכולים תמיד להינצל, כי הרי אדום קיבל ברכה שכשאנחנו לא מתנהגים כמו שצריך, הוא שולט עלינו. לכן ישמעאל כובש את הרי אדום, ומידי ישמעאל אנחנו יכולים להינצל. זה בדרך אגב. אני רוצה לשאול שאלה אחרת. מה חושבים הפרסים והאדומיים שנמצאים בבג"ץ? יכולים לספר פה בנייס? מה הם מספרים שהם עשו את זה לצורך ישראל? אפשר לשקר בבית דין של מעלה? ב' למה הקדוש ברוך הוא אומר להם שותים שכמותכם? מי שלא עבד ובא לקבל משכורת הוא שותה? הוא שקרן, הוא גנב, אבל הוא לא שותה. תשובה היא כזאת, לרומאים ולפרסים תהיה הפתעה.
מעט חייה. שני דברים. א', הקדוש הוא לא מצהיר מי שלמד תורה מלבד ירום ויקבל שכר, אלא מי שעסק בתורה. כלומר, מי שהיה לו קשר לתורה גם מוזמן. כל מי שתמך לתורה גם מוזמן. כל מי שהיה לו קשר לתורה גם מוזמן. ב', פתאום התברר להם שבאמת כל מה שהם עשו זה היה לצורך ישראל. הקדוש ברוך הוא יודע שזה יהיה לצורך ישראל. הרי הרמב"ם אומר, הרמב"ם בהגדרה לסדר זרעים כותב, שואל, בשביל בונים את כל הבניינים היפים. זאת אומרת, שיבוא פעם תלמיד חכם וישב בצל הבניינים וינצל, בשביל זה היה כדאי לבנות את כל הבניינים היפים. טאג' מאהל בהודו, טמפל סביבים, לא מבין למה הרסו לנו את בנייני התרמים. וזה גם היה שלנו, הכל בשבילנו, שנבוא, נשב שם, נלמד תורה, כך אומר הרמב"ם, כך אומר הקדוש ברוך הוא. ואז הם באים ואומרים, הנה, אתה אמרת שאתה נותן שכר לכל מי שיש לו עסק עם התורה, ואתה בעצמך, עכשיו כולם רואים שכל הבניינים, כל הכסף וזהב, כל השווקים, כל המלחמות, כל הערים שנכבשו, זה הכל היה לצורך ישראל כדי שיעסקו בתורה. הקדוש ברוך הוא אומר להם שקרנים שכמותכם, כי זה לא שקר, זאת אמת לאמיתה, אבל הם טיפשים שכמותכם. אני גלגלתי שזה יהיה לצורך ישראל. אתם לא התכוונתם. וכאן מחלקים שכר או עונש לפי הכוונות. וצריך להדגיש, אין הכוונה למה שאמרו חז"ל שהקדוש ברוך הוא מצרף אצל גוי מחשבה רעה למעשה. לא מדובר על כוונות ארטילאיות, מדובר על כוונות שקשורות למעשה. זה חוץ מהכוונות עצמן. אתם עשיתם את המעשה, ואנחנו נותנים לכם לפי מה שהתכוונתם כשעשיתם את המעשה. זה שהקדוש ברוך הוא גזר שזה יתגלגל לטובת עם ישראל, זה כבר משהו אחר. זה לא עסק שלכם, אז זה לא עומדים שכר. מה שהבאתי את המדרש הזה כדי להראות. כתוב בתהילים, פרק מ"ב כמדומני, רבות עשית אתה השם בקן, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו. כתוב, מדלגל את הכל בשבילנו. זה לא קשור לבחירה של כל אחד ואחד, ילדים שהוא מקבל בידי בבחירתו. ולכן זה ככה. כבר בעולמתו הוא נוצר השורש למותם של עשרת הרוגי המלכות. אבל בפועל היה על ידי מכירת יוסף. וגם אשר בפועל היה על ידי מכירת יוסף, אסור לשלם על זה. צריך לשלם על זה. למרות שזה משתלב עם התוכנית האלוקית המקורית. זאת אומרת, לזה שהקדוש ברוך הוא מצטרף זה לא פלא, אבל זה לא אומר שלא צריך לשלם על זה. עדיין אמר רבי עקיבא בן יוסף משלם. עקיבא בן יוסף משלם על קריאת ים סוף. הוא משלם על קריאת ים סוף. כתוב בחז"ל שים סוף לא רצה לתת את הגופות שהוא פלט כדי שיהיה ביזת מצרים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תקבל בחזרה. פי אחד וחצי. כנגד ה-600 רכב של מצרים, נחל קישון גרף לים את 900 רכב הברזל של סיסרא. חז"ל אומרים, מבני בניו של סיסרא למדו תורה בירושלים. אמרה לו, אומרת, מי זה? בא בגיטין מנגב. אבל הרמה פן, רבינו נסים גאון, והרבה מקומות הם צודק, אומרים שזה רבי עקיבא. ובכן פלאצ'י אומר שיעל זה ראשי תלות יוציא עקיבא לאור. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, שתוק, ככה עלתה במחשבה לפניי על רבי עקיבא שסורקים את בשרו במסרקות של ברזל. שמתם לב שם שוב גם לרבי עקיבא? טוב, כמה שבועות עושים איתה? שסורקים את בשרו במסרקות של ברזל. ואמרנו שכשעלתה במחשבה, עלתה במחשבה לברוא את העולם במידת הדין. אז אומר לו משה רבינו, הרי כשמידת הדין שולטת גם רבי עקיבא, שראוי שתינתן תורה על ידו, שהוא שורש תורה שבעל פה. כל התורה שבעל פה זה לפי רבי עקיבא, סתם משנה רבי, סתם ספר רבי יהודה, סתם ספר רבי נחמיה, וכולו עלים את רבי עקיבא שהוא אדון הפשט והרמז והדרוש והסוד, נכנס לכולם בשלום ויצא בשלום. מורו של רבי שמעון בר יוחאי,
שמידותיו תרומיות מתחומות מידותיו של רבי עקיבא, מורו של רבי מאיר, אבי הפשט, ההלכה. אז אם מידת הדין שולטת, על מה רבי עקיבא צריך לסבול? אני מניח שסיסרא. סיסרא הוא היחיד שנעלם, נאמר עליו שהוא לחץ את עם ישראל ב-900 רכב ברזל. צריך לזכך את נשמתו של רבי עקיבא, נראה סיסי נשמתו של סיסרא. שהוא מבני בניו. יעל בסיסרא. סוף מן בסוף הסוף של ברזל בגלל הדין. 900 רכב הברזל של סיסרא, זה כמעט 600 הרכב שנמצא מקריאת ים סוף. קריאת ים סוף היה כתונת פסים. כתונת פסים היה גם לתמר. ודבורה אישה נביאה אשת לפידות. היא שופטה את ישראל בעת ההיא. והיא יושבת תחת תומר דבורה. והיא מובילה מהלך, שבסופו של המהלך מכניסים את סיסרא לאוהלה של יעל. מה אם שאל? חלב נתנה בספר אדירים הקריב לכם, אה? ויעל הורגת את סיסרא, לא לפני שסיסרא משאיר מזכרת. ומבני בניו של סיסרא ויעל יוצא עקיבא לאור. דבורה ותמר הם שני המקורות לדבש. דבש דבורים, דבש דברים. מה זה דבש דברים? כל היוצא מן הטמא, טמא מן הטהור, טהור חוץ מדבש שיוצא מן הדבורים. זה טהור היוצא מן הטמא. מה זה תמר? דבש תמרים. הדבר מסכת פסחים דף ל"ו, עובד בפרק שלישי, אלו עובדים. אומרת שחמישה ירקות קשרים למרור, אחד מהם זה חרחבינה. אומרת למה, מהי חרחבינה? עצבתא דדקלה. דקל זה מר. תמר זה תמר, או של השלמת המר, או של משלם המר, זה מתוק היוצא מן המר. מה זה חלב? חזרנו עם דם נאכר ונעשה חלב. דבורה, טהור היוצא מן הטמא, יושבת תחת תומר, מתוק היוצא מן המר, מובילה את סיסרא לאוהלה של יעל, שנותנת לו חלב, מותר היוצא מן האסור, ויקר יוצא מזולל. ועל רבי עקיבא נאמר, אם תוציא יקר מזולל, כפי תהיה. רבי עקיבא הוא שורש תורה שבעל פה. רבי עקיבא חשב שבא כוכבה ומשיח. כולם יודעים שרבי עקיבא טעה. בצדק אומר, חס ושלום, רבי עקיבא לא טעה. בא כוכבה היה מתאים להיות משיח, שלמה דרך כוכב מיעקב. אבל הוא נחשב. ורבי עקיבא, הקשר שלו בא כוכבה זה כמו הקשר של דוד ירדן. כי רבי עקיבא היה משיח בן יוסף. ולכן לא סתם תמיד מרגישים עקיבא בן יוסף. יוסף הוא צדיק. צדיק כתמר יפרח. צדיק זה מי שהופך את הניסיונות הנוראים ביותר לקרש קפיצה ושלמות. כמו דבש, אגב דבש זה דימת ראישה. עקיבא בן יוסף, ומשיח בן יוסף, סתם צדיק זה רבי עקיבא. לאור זה הרוח, רבי יצחק מבינה, היה ספק איך כותבים עקיבא בגט. הגיע לפניו גט, הוא היה צריך לגלה שזה עקיבא אחד. הוא לא יודע אם עקיבא כותבים עם א' או עקיבא כותבים עם ה' בגט. זה שבגמרא כתוב עקיבא עם א', זה לא ראיה, כי אולי זה צורת ארמית. אתה לא יודע אם זה שכתוב עקיבא עם א' זה בגלל שכך כותבים עקיבא או בגלל שזה צורת ארמית. בלילה הוא ראה פסוק מול עיניו. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. סופי התיבות היו מאירים. האותיות הסופיות בתיבות היו מאירים. וכשאתה לוקח את האותיות הסופיות של אור זרוע לצדיק יוצא אור זה ריש רבי זרוע עין לצדיק קוף, לישי יוד, לב בית, שמחה, היי, רבי עקיבא. וכך הוא קיבל הערה מהשמיים שעקיבא כותבים עם היי. ועל שם הגילוי הזה הוא קרא לספר של אור זרוע. כך כותב אור זרוע בהקדמה. אור זרוע לצדיק, סתם צדיק זה רבי עקיבא. צדיק כתמר יפרח,
רבי עקיבא שיוצא מהמהלך של לאה, של דבורה שיושבת תחת עומר. המעשה של יאיר וסיסרא כל כך דומה למעשה של יהודה ותמר, של תמר ואמנון. אלא שהמעשה של יאיר וסיסרא נאמר, גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא נשמע. המעשה של יהודה ותמר נאמר, שמלאך דחף אותו. וכך מתגלגלים הדברים בדרך אל הגאולה, בדרכי חתכתים. ואמרת ביום ההוא, שהגיע זמן הגאולה, אותך השם כי ענפת בי. אז התברר שגם על הענפת בי, גם על כל הקלקולים, גם על כל הסיצונים הללו, צריך להודות, שנאמר, רבות עשית אתה השם בקי, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו. שבת שלום.